בוקר טוב לכולם, שמח להיות פה שוב, שיעור הרביעי של הסדרה תקופת הגאונים, היסטוריה, חברה וספרות. תודה רבה לבית אבי חי ולצוות הטכני שנמצא פה. כשמדברים על תקופת הגאונים יש נטייה הרבה פעמים להתרכז בישיבות הגאונים. ודיברנו עליהם הרבה, ישיבת סורה וישיבת פומבידיטה, ועל החיים בתוך הישיבות, על ה... תוצרת הספרותית של חוגי הישיבות. בשיעור הזה אני רוצה לרחיב את היריעה אל העולם היהודי שלא נמצא בתוך הישיבות. נמצא ב... אנחנו נמצאים עדיין בגבל ובאותו מרחב גיאוגרפי, אבל מחוץ לישיבות הייתה... היו קהילות יהודיות והיה עולם רוחני, אינטלקטואלי, תוסס, שלא בא לידי ביטוי תמיד בתוך הישיבות עצמם. אנחנו נדבר באופן ספציפי היום על התנועה הקראית ועל מה שמעבר לתנועה הקראית. שבזמנו, כלומר בזמן תקופת הגאונים, במאה התשיעית, העשירית, ה-11, היא הייתה מרכיב מאוד חשוב בעולם היהודי. יש שמעריכים את המספר שלהם אז, כהרבה אחוז מכלל היהודים היו קראים, שייכים לתנועה הקרית באיזושהי צורה. ו... כמו שאמרתי, העולם הזה, התנועה הקראית, אם היינו מסתכלים, אם היינו מסתמכים רק על מה שיצא מתוך הישיבות, על תשובות הגאונים, לא היינו שומעים, לא היינו יודעים כמעט כלום על היהדות הקראית. מה השורשים של היהדות הקראית? מקובל לציין את ענן בן דוד כמי שבעצם ייסד את התנועה הקראית. זה לא מדויק. נגיד כמה מילים על ענן, הוא היה ממשפחה של ראשי הגולה אה, באמצע המאה השמינית ולמרות שיש אי ודאות לגבי העדות ההיסטוריות המדויקות אבל כנראה שבעקבות סכסוך על ראשות הגולה סכסוך שבו הוא הפסיד אה, את ראשות הגולה למישהו אחר הוא אה, פרש ובעצם אה, הקים איזושהי תנועה או כת אה, שהיא נבדלת מהיהדות הרבנית. אה, אנחנו אומרים יהדות רבנית בניגוד ליהדות הקראית, ככה אה, זה המונח המקובל שהיה כבר אז. אה, הדברים הממשיים שאנחנו יודעים על ענן זה שהוא כתב אה, ספר מצוות והספר המצוות הזה הגיע לידינו בקטעים-קטעים, אין לנו את כל הספר בשלמותו, אבל הגיעו אלינו שרידים מהספר, גם אה, דרך הגניזה הקהירית וגם אה, דרך מובאות בספרות יותר מאוחרת. אה, מיוחסת האמרה לענן, שכאשר הוא עזב את היהדות הרבנית בעצם אה, ויצא נגדה, אז הוא אמר, עזבו דברי משנה ותלמוד, ואני אכתוב לכם תלמוד משלי. קשה, אה, כנראה שהוא לא אמר את הדבר הזה, זה לא, לא, אין ודאות לגבי האותנטיות של האמירה הזאת, אבל מה שמשקפת היא שהענן, כאשר הוא בא לכתוב ספר מצוות ובעצם להציג איזושהי אלטרנטיבה ליהדות הרבנית מבחינה הלכתית, הוא עשה דבר מאוד מעניין. הספר כתוב בארמית, בארמית תלמודית. ולא רק שהוא כתוב ברמית תלמודית, הוא גם משתמש בשפה הפנימית של התלמוד הבבלי. כלומר, אין ספק שמאיפה ענן מגיע. ענן מכיר את התלמוד הבבלי, הוא לא מצטט אותו, הוא לא מתייחס אליו, אבל הלשון והמונחים הם דומים מאוד. ספר המצוות בעצם בא ואומר, מה שענן טוען, הפרשנות של המקרא שנמצאת אצל הרבניים, כלומר אצל החכמים, היא פרשנות לא נכונה. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם על פרקו בן בבוי, וראינו שפרקו בן בבוי בתחילת האגרת שלו העמיד על ההבחנה המאוד משמעותית ומרכזית ביהדות הרבנית בין תורה בכתב לתורה שבעל פה. תורה בכתב זה המקרא, ותורה שבעל פה התגבשה באופן ספרותי. בקורפוסים של המשנה והתלמוד. והנן בא ואומר, לא, אין תורה שבעל פה, לא ניתנה תורה שבעל פה, חכמים אינם, אה, אה, לא, לא קיבלו תורה שבעל פה שמעבירים אותה הלאה. ובעצם יש אה, חובה לכל אחד להסתכל בתורה ולפרש אותה כפי דעתו. וזה מה שהוא עושה בספר המצוות, הוא חוזר אל, הפסוק, אל המקרא עצמו ומפרש אותו לפי דעתו. בדרך כלל הנטייה היא להחמיר הרבה מאוד, כלומר הפרשנות ההלכתית שלו למקרא היא בסופו של דבר מביאה להחמרה בהלכה בהרבה מאוד עניינים. הספר הזה גם כן בא לידי ביטוי, הוא מופיין באמצעות מדרש מאוד אסוציאטיבי. הוא עושה מדרש כמו שהחכמים עושים מדרש, אבל המדרשים שלו מאוד חופשיים ואסוציאטיביים. ואני מציע שפשוט אנחנו נקרא קטע קטן, כדי שתקבלו את הרושם איך באמת ספר המצוות היה נראה, אז אני אדפדף לקטע הראשון. הקטע הזה עוסק באחד מההבדלים הגדולים בין המפורסמים, יותר נכון. בין היהדות הרבנית ליהדות הקראית, נוגע לעניין נר שבת. אנחנו יודעים שלפי ההלכה הרבנית, לפי ההלכה שאנחנו נוגעים אותה היום, אפשר להדליק נר ביום שישי, כן? ולהשאיר אותו דולק במשך השבת. אתה לא, לא עושה מלאכה בשבת עצמה, הנר, הדלקת אותו ביום שישי, זה בסדר, והנר נשאר דולק ויש לך אור בשבת. חכמים בעצם מאוד... גם החמירו בזה ועשו את זה מצווה, מצוות הדלקת נר שבת, אנחנו מכירים את המצווה הזאת כל, בכל בית, מדלקים נר שבת, הרעיון הוא באמת, כדי שלא לשבת בחושך, להדליק את הנר לפני שבת, כדי שבשבת תהיה אור. הענן טען שיש איסור להשאיר נר דולק בשבת, כיוון שבעצם הבעירה של האש היא מלאכה, והמלאכה אסורה בשבת, גם אם המלאכה התחלת אותה מיום שישי והיא נעשית מעצמה. ולכן, צריך לשבת בחושך, בלילה, כן? אי אפשר להשאיר נר דולק. וזה מה שהוא כותב בספר המצוות. אני קורא את זה את הארמית ואני מתרגם. אני רוצה שתרגישו את הלשון עד כמה זה דומה לתלמוד, מי שמכיר תלמוד. ככה הוא כותב, ואי אמרת דלעבורי בשבתא הוא דעשיר אבל כעברייני מחולה שפיר דמי למי שווקע בשבתא כלומר אם תאמר שלעביר בשבת זה מה שאסור אבל אם עברת זה מיום חול מותר זה בסדר גמור את זה, לעזוב את זה בשבת הוא אומר לא זה לא ככה כתב רחמנא לא ארו אש וכתב לא תעשה כל, לא תעשה כל מלאכה תרווה יהו יסרין אבו ביתיו טוב, הטיעון עצמו לא כל כך ברור ואני לא רוצה, זה, זה פחות מעניין אותי איך הוא לומד את העניין הזה שזה איסור לדעתו. מה מלאכה דכתיב בה לא תעשה אף על גב דהתחיל במחולה מקמא דהחילה שבתה בא עם משבת ממלאכה. כלומר, לגבי מלאכה זה פשוט לא שאסור להתחיל מלאכה מלפני שבת, כן? וגם אם המלאכה ממשיכה הלאה. למעשה זה היה במחלוקת של בית הלל ובית שמאי, ואנחנו ונפס... פסקנו את ההלכה כבית הלל שמותר להתחיל מלאכה מערב שבת אם המלאכה, ממש... המלאכה ממשיכה הלאה מעצמה. אבל הוא אומר, זה... בשבילו זה פשוט שאסור. אף על עד דאש נעמי דכתיבי בלא תבערו, אף על גב דביורא מחלה מקמא דחיילה לשבתה, באי לדורך. כלומר גם עברת האש למרות שהוא מתחיל לפני שנכנסת שבת, בכל אופן צריך לכבות את זה לפני שבת ולא להשאיר את זה. אילכא חסילא נמי שווק, אסור לנו לעזוב דולק בין שראגא ובין כל נורא דביורא בשבתא, בכל דרתא דישראל. כן? אז זה בעצם ההלכה המפורסמת עקרית, שלא להשאיר נר דולק בשבת, ואת זה הוא לומד מהפסוקים, והוא, והוא מסגנן את זה בארמית, זו השפה שבה כתוב גם התלמוד. והוא גם משתמש בביטויים שנמצאים בתלמוד. Uh, אני, פה אני רוצה להדגיש במיוחד את הביטוי "כתב רחמנה לא תבערו רועש. כן? מי שמכיר את התלמוד, זה ביטוי מאוד מקובל לציין את מה שכתוב בתורה, "כתב הרחמן", "כתב רחמנה". Uh, אז הוא, משת... הוא מכיר את הביטויים התלמודיים ומשתמש בהם בצורה uh, רגילה. Uh, זה היה ענן, והוא, וזה ספר המצוות באמצע המאה... השמינית. Uh, הקראים uh, לא רואים את עצמם uh, כממשיכי ענן. הם, uh, בה, התנועה הקראית התגבשה, כמו שאנחנו מכירים אותה, במאות התשיעית והעשירית, יותר מאוחר. והם בהחלט מתייחסים לענן uh, בתור מישהו הראשון שיצא uh, באופן חוצץ כנגד ההנהגה הרבנית באותו זמן, זאת אומרת ישיבות הגאונים. וההלכה הרבנית, אבל הם לא רואים את עצמם ממשיכי דרכו או מחויבים לספר המצוות שהוא כתב. הם, כדי להבחין את עצמם, הם גם כן מבחינים בין הענני, הענניים, כלומר אלה שהולכים בעברות ענן, והקראיים. כן, כלומר, הענניים זה איזשהו כת, שהענן התחיל אותה, אבל זה לא בדיוק התנועה הקראית. הדבר הזה, הוא, היו בו עליות ומורדות, זאת אומרת, היחס של הקראים לענן, האם הם רואים אותו מייסד של התנועה שלהם, או, או, או בעצם חלוץ שפרץ דרך, אבל לא ממש מייסד, אה, בין זמנים יותר מאוחרים, כן אה, אה, מתייחסים אליו כאל הנשיא, כן, שאחד אה, הנשיא הראשון של התנועה. בכל מקרה, הדבר, האמירה שהם כן מייחסים לו שהיא מאוד מעניינת ושמייצגת את העמדות השתי, שתי העקרונות הגדולים של התנועה הקראית היא האמרה שחצי בארמית וחצי בעברית חפיסו באורייתא שפיר ואל תשענו על דעתי חפיסו באורייתא שפיר כלומר תחפשו בתורה היטב תדרשו את התורה היטב ואל תשענו על דעתי, אל תסמכו על מה שאני אומר. כנראה שענן לא אמר את זה, כן? זו אמירה שמיוחסת לענן, כנראה, כנראה שענן לא אמר את האמירה הזאת, בטח לא בצורה הזאת, חצי בארמית, חצי בעברית. אבל בכל אופן, יש בפתגם הזה את העקרונות של התנועה הקראית, אה, כמו שאנחנו קוראים אותה במאות התשיעית והעשירית. ופה אני רוצה להקדים ולומר שיש איזושהי תפיסה של התנועה הקראית שמסתובבת היום, ולא רק היום, בימי הביניים והלאה, שמבוססת על תפיסה לא נכונה. כאילו התורה שבעל פה, היהדות הרבנית, התורה שבעל פה, מייצגת את התנועה הדינמית, כן? ואילו הקראים שבעצם מבקשים לחזור לתורה שבכתב ולא מקבלים את התורה שבעל פה, הם מייצגים איזושהי מחשבה קפואה, כן? שחוזרת אל הכתב. ו... ובלי תורה שבעל פה, בלי האלמנט הדינמי הזה בתוך ההלכה, אז באמת ההלכה קפואה ולא מתקדמת. הה... הה... התמונה הזאת, שהיא מאוד נפוצה, היא בעצם אה, מושפעת ב... בהרבה מתעמולה הר... אה, רבנית, אבל התנועה הקראית בעצם הייתה תנועה מאוד פרוגרסיבית אה, ب... בא... בא... במאות ה והעשירית, Uh, ושתי העקרונות שנמצאים בפתגם שאמרתי, חפיס ובורייתה שפיר ואל תשנה על דעתי, הם העקרונות שמאוד, אני, כל אחד מאיתנו יכול להזדהות איתם מאוד היום. העקרון הראשון זה מה שנקרא בערבית איג'תהד, השתדלות, חפיס ובורייתה שפיר, כלומר יש חובה לכל אחד ואחד מישראל לדרוש בתורה, ללמוד את התורה, לנסות, כן, להבין אותה, לפרש אותה. הקראים לא טענו שהתורה לא צריכה פרשנות. כל טקסט צריך פרשנות, והקראים פיתחו תורת פרשנות מאוד מפותחת. הם היו הראשונים שטענו שצריך לפרש את התורה. הדבר שהם אה, התנגדו לו זה הטענה כאילו נמסרה, הפרשנות ניתנה בסיני, כן, למשה רבנו, ומשה רבנו העביר ליהושע ולשאול לזקנים, כמו שאנחנו אומרים במשנה מנסכת אבות, עד שזה הגיע לחכמי, אה, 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 לתנאים ולאמוראים. ומשם לגאונים, כל העניין של מסורת תורה שבעל פה שכביכול ניתנה יחד עם התורה שבכתב, על זה הם חולקים. הם לא טענו אבל שהתורה לא צריכה פרשנות. אז אם הפרשנות לא ניתנה, מי יפרש? אם לא, לא קיבלנו את הפרשנות של התורה בסיני, מי יפרש? כל אחד ואחד. חפיסו בו שפיר. יש חובה לכל אחד ללמוד את התורה ולפרש אותה. ואל תשענו על דעתי. זה האיסור בתקליד, המילה בערבית שאומרת בעצם ההסתמכות על המסורת. על כל אחד אסור לו להגיד, אני הולך בעקבות הרב שלי, אין רבנים, אין רבנות בתפיסה של התנועה הקראית. אין סמכות אחת מרכזית או לא מרכזית, שבעצם מכוח הסמכות הזאת אפשר לדעת מה לעשות. אז מה? אז כל אחד בעצמו צריך למצוא את ההלכה לפי הפרשנות שהוא בעצמו מוצא בתורה. אז יש לנו פה בעצם... גם אינדיבידואליזם מאוד מאוד חזק, כן? כלומר, אין פה, אתה לא יכול לסמוך על הרב שלך או על, או על ענן או על עם, עם הרבנות מרכזית, או על חכמים, אה, אתה חייב להישען רק על דעתך, כן? אל תישענו על דעתי, כלומר, אתה צריך להישען על דעתך שלך. אז זה אינדיבידואליזם מאוד מאוד קיצוני. ומצד שני, אה, אה, אם אתה צריך לשפוט את הדברים, איך אתה יכול לשפוט אותם? באמצעות השכל, באמצעות תורה פרשנית. שהיא יכולה, היא נשענת רק בעצם על כללים שכליים, על הבנה שכלית, לא על מסורת שבעצם לא הייתה. שני העקרונות האלה הם עקרונות מאוד פרוגרסיביים, שאנחנו מאוד מזדהים איתם היום. קודם כל אדם צריך לסמוך על, על דעתו, וצריך לא להישען על, על דברים שאומרים לו כמו טורקי, כן? ואז אצ'תהד, השתדלות, ואיסור. בתקליד, איסור להישען על, על, על מסורת, עקרונות אה, מאוד פרוגרסיביים. הנה, ככה כותב אה, דניאל אלקומסי, אה, אחד מראשי הקראים במאה התשיעית, הוא מדבר על הנושא של שם השם, והוא, והוא, ואחרי שהוא מסביר את העניין הזה, הוא אומר, ואתה יזהרו ואל תזכירו שם השם, חוץ אדוני באלף ד'. אשר הייתה דעתי על זכרון השם כתבתי אליכם, ואתם חיכו הדבר בחוכמתכם, פן תעשו בחוכמתי להישען על דעתי. כי כל הנשען בתקליד, כלומר בקבלת המסורת, על אחד ממלמדי גלות, ולא יחקור היטב בחוכמתו, הוא כעובד עבודה נכריה. וכל העושה מצוות אנשים מלומדה, לא כתורת השם, הוא כעובד עבודה נכריה. ועתה אחינו ישראל שובו מדרככם, ואל תעשו כן, כי לא ארצה השם מכם כן. ואז הוא ממשיך לגבי מנהגים אחרים שנמצאים ביהדות הרבנית, ופה נכנס הנושא. שדניאל קומסי מאוד הדגיש אותו. במאה העשירית, אנחנו דיברנו על זה קצת, הזכרתי את זה ברמז בשיעור הקודם, בעקבות שאלה ששאלו, הייתה תעמולה קראית מאוד גדולה בעד העלייה לארץ ישראל והיישוב בארץ ישראל, ובעצם קמה תנועה שלמה שנקראת תנועת אבלי ציון, קמה בירושלים קהילה קראית גדולה. ונעשתה euh, תעמולה למען העלייה לארץ ישראל והיש... והישיבה בארץ ישראל. והמאפיין של אותם עולים, של אותם אבלי ציון, היה באמת אבלות על חומרן בית המקדש, באופן מאוד מודגש, הם לא אכלו בשר, הם לא שתו יין, בגלל האבלות הזאת במשך כל השנה. ו... ופה הוא כותב, ו... בעניין הזה הודעו כי כל מקום אשר תקראו מקדש, חוץ מאשר לקידושו השם, הוא כעבוד אלוהים אחרים. הוא מתכוון לעמדה הרבנית שקראה לבית הכנסת מקדש מעט. למען כי הוא אמר את מקדשית תיראו, על כן אסור להירא כל מקום חוץ ממקדש השם. אז תוכלו לדבר כי הוקדש מקדש בעולם אחרי אשר חילל את מקדשו? ועוד תדעו כי תפילה לא כקורבן. שוב, נגד העמדה הרבנית שתפילות כנגד קורבנות, כן, הוא אומר, לא, לא, תפילה זה ממש לא קורבן. כי הקרבן לא ירצה כי במקום סגולה, בבגדי סגולה, על ידי איש משבט סגולה, והוא במקדש השם, בבגדי הקודש, על ידי כהנים בבני אהרון, והתפילה ממש לא ככה. והתפילה לא כן. כלומר, יש את המקדש ויש את הקרבנות שאיבדנו אותם, ועליהם אנחנו מתאבלים, והתפילה היא לא תחליף, ובית הכנסת הוא לא תחליף. הת... ו... וככה הוא ממשיך, אני לא אקרא את הכל. אז אנחנו רואים פה בעצם תנועה שהיא גם... דורשת אינדיבידואליזם, גם דורשת השתדלות מאוד חזקה ואיסור להישען על עמדות קודמות בלי בירור עצמאי. וגם במאה התשיעית יש לנו תעמולה מאוד גדולה לעלות לארץ ישראל, להתאבל על בית המקדש שנחרב, להתפלל שהוא יחזור. התנועה הקראית, כל מה הרושם שהשאירה בישיבות, בישיבות הגאונים? הגאונים לא התייחסו לקראים. אם היינו צריכים להסתמך על תשובות הגאונים, הגאונים בחרו בהתעלמות. הם לא רצו להתעמת איתם באופן ישיר. כנראה, חוץ מיוצא דופן, אחד זה רב סעדיה גאון, ואנחנו נדבר על רב סעדיה גאון בשבוע הבא באריכות. Uh, אבל uh, שהוא באמת נלחם בקראים באופן מאוד uh, חזק והם החזירו לו לא מלחמה ו, uh, אבל חוץ מרב סעדי הגאון הגאונים העדיפו פשוט uh, עד כמה שאנחנו יכולים לשפוט מתוך התשובות הגאונים לא להתייחס uh, ולא להתעמת עם העמדה הקראית זה לא אומר שמחוץ לישיבות התנועה הקראית הייתה נבדלת מהיהדות הרבנית הקהילות היו מעורבבות, אנחנו יש לנו עדויות ברורות על נישואים בין נגיד בחורה קראית לבחור רבני ובכתובות אז החתן מתחייב שיאפשר לכלה, לאשתו, לחגוג את החגים לפי הלוח הקראי ככה שאפשר לחיות כחיים משותפים למרות שאחד רבני ובת הזוג שלו קראית אז הקהילות היו מעורבבות, הקריימה הייתה להם, הייתה תרומה מאוד משמעותית בעולם הרוחני והאינטלקטואלי שהתקיים מחוץ לישיבות והיה דיאלוג, בהחלט. אבל זה, אם אנחנו מסתמכים על הישיבות עצמם, לא היינו רואים את הדברים האלה. כמו שאמרתי, רב סעדיה גאון היה יוצא דופן והוא באמת הקדיש חלק מהמפעל הספרותי שלו למאבק מאוד משמעותי בתנועה הכרית ובעמדות שלה. והם החזירו לו מלחמה, אחד מהם היה סלמון בן ירוחם, שכתב ספר מלחמות השם כנגד רב סעדיה גאון וכנגד העמדות שהרב סעדיה גאון הציג. הספר כתוב בפרוזה מחורזת בעברית. אנחנו נקרא קטע קצר מההתחלה, זה מדברים על המאה העשירית. הליכם אישי מקרא, שימעו המראים מפורשים, כשוהם וספיר מרוששים, עפודים ענודים חבושים. כן, אנחנו מדברים פה, אני מזכיר עוד פעם, בראשית המאה העשירית. בהיותי בימי יבלי, דרוש ודרוש אורח מעגלי, ללמוד וללמד בתוך קהלי, ולסכל אבן מדרך אורח שבילי. גר הייתי בארץ נוכריה, לחקור ולחפש דרכי תושייה. ואראה בין צאצאי יהודים, אדם חסר לב, טועם מפליליה. זה רב דרך קשתו לכתוב תלונות ולהתאונן בכל עניינות, להפוך נתיבות מתוקנות ולעבד בשב ותפל דרך תבונות. הבינותי וחרדתי חרדה ותשק חמתי כאיש שקדה ואקנה לבני יהודה ולשם שדי ולספר התעודה, זה התורה, וארם מיום דין ונקמה כי יבערה פה בחמה ואשיב עליו תשובה מתאימה בלשון עבר וגם בני דומה. זאת נחמתי בגלותי כי יש חכמים לחקור מילתי. הודעו כי לקנאת אל אמרתי ולמען כי לא יטעו אנשי הדתי. ואז הוא מתחיל להשיב על הטענות של רב סעדיה. חרות חרת בפיתויו, גם דיבר מילל כי כשדי נגלה למשה בציוויו לתת לו בסיני שתי תורות לעם רצויו. טעמיה אחת בכתב רשומים, וטעמיה אחרת בלשון נדחתמים. זה התורה שבעל פה. עוד אינה לנצחי עולמים, מורשות לקהילת זרע תמימים. זה הטענה הרבנית. יעצתי רוחי על זה להשיבה ולסומי. בן הדתי, גרת כתובה, לבלי שהוא הצאן לציאה וחריבה, כי אחקורנה בהיגיון, ולא יהיה תורה דתי בחוויון, ואקווה מאל עליון לחזות בסורותיו בציון. לתורת הכתב נאמין באמונה, כי היא באמת מאמין שדי נתונה. בעדות כל הדת שושנה המפוזרת בכל מדינה ומדינה. שושנה זה הכינוי לדת הקראים. מאמינים ומחליפים, כולם מסכימים שהתורה בכתב היא אמיתית. מפולגים בשפתם ומילולם, ישראל ממזרח ועד ירכתי עולם, יעידו על תורת הכתב קטנה מוגדלם, נתקיימה עדות זה בתוכם ונתכוננה, בחיבורם כולם בלי טוענה וכולי וכולי. אבל אה, לגבי התורה שבעל פה לא ככה. עתה אם נתחברו ישראל ויהודה כולם על תורת הפה התמימה במילולם, יתנו עדים וישמע, וישמע כולם, ואם לא, בטלו דברי סעדיה הפתאומי ולשונו נעלם. סעדיה בא מפיום שבמצרים, השם שלו סעדיה מפיום, אבל הוא הופך את זה לפתאום, כדי לרלג עליו. פתחתי פה בדבר אחר, אתה אזכרנו ולא את אחר, ותשובתו אבקש והשחר. מכל מחזיק בתורת פה ובא בוחר. כל מי שמאמין בתורה שבעל פה. בואו נראה. צור נתן שתי תורות כאמרתכם, אחת בכתב ואחת בפיכם. אם הוא כדבריכם, נמצא שקר ומרדות במעשיכם. קדוש נתן לכם תורת פה, על ידי תהיו אומרים אותם בפה. כי כן היה חוכמתו, ציווי יפה. למה חקקתם אותה בכתב מיופה? למה התורה שבעל פה שלכם כתובה? בזמנו, בתחילת המאה העשירית, יש כבר ספרי משנה, יש ספרי תלמוד, אז היא לא תורה שבעל פה, היא תורה שבכתב, כתבתם אותה. רחום אם חפץ לכותבה, אז בעד משה היה כותבה, ועתה לא כי על פה להגות בה, וללא תוחק בספר יציבה. שינו דרכיהם, ואותה כתבו, ומגיון פה תיקוה, ובכתב הציבו. עתה איך יאמנו דבריהם, והם התעיבו, ומזה הדבר לא יוכ תורת שתיהם כתבו, ומצוות שדיי מעשו, ענפואה, כלומר, מעשו אותה, תורת הפה אשר בה יחסו. בטלו דבריהם ונשסו, ומפיהם יעידו כי על נפשם יכעיסו. וכולי וכולי. הוא אומר, שבתי וראיתי בשישה סדרים, שישה סדרי משנה, והנה מה לשון אנשים חדשים נאמרים, אין בהם אותות ומופתים מהדרים. וידבר השם אל משה ואל אהרון, נעדרים. מי, מי מדבר במשנה? רבי עקיבא, ורבי מאיר, ורבי יהודה, ורבי נחמיה, לא משה ולא אהרון. הרחקתי ואמרתי אין בהם תורה וכולי וכולי. אז זה חיבור מאוד, אין, הגיע אלינו בשלמותו, אה, יצא במהדורה של דוידזון, וזה תשובה לרב סעדי הגאון של אחד מנציגי התנועה הקראית בראשית המאה העשירית. אבל אה, אני רוצה בדקות שנשארו, שתי דקות, שלוש דקות, להרחיב את ההגריה גם מעבר לתנועה הקראית. היו במזרח כתות, כופרות, אה, היו כופרים. שלא רק שכפרו בתורה שבעל פה, כמו הקראים, אלא בעצם כפרו בכלל, גם בתורה שבכתב. פשוט כופרים אה, ב, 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 מכל וכל. אין לא, לא תורה, לא תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה, אין אלוהים. כלום. כופרים, אטאיסטים. אחד המפורסם שבהם היה חווי הבלקי. חווי מהעיר בלח שבחוגסן, שפעל כנראה אה, במאה התשיעית, כ-60 שנה לפני רב סעדיה הגאון, והוא כתב חיבור, 200 שאלות, להוכיח שהמקרא זה יצירה אנושית ולא ירד מהשמיים. אני מדבר על התורה. והדבר המעניין הוא שהרב סעדיה הגאון, מוצא לנכון לענות לו ולכתוב חיבור שבו הוא מצטט את הטענות שלו ועונה להם. Uh, החיבור המקורי של חיבי הבלכי לא הגיע אלינו, הוא היה מסתובב uh, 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 והוא הגיע גם לספרד במאה ה-12 פרשן המקרא עברה מבן עזרא הרבה פעמים, מדי פעם מצטט את חיבי הכלבי, הוא שינה את השם שלו במקום הבלכי לגנאי הכלבי, כן? אבל אז uh, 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 זה הגיע גם לספרד והחיבור לא הגיע אלינו במקורו, אבל הוא הגיע אלינו, חלקים ממנו דרך הציטוטים של רב סעדיה. Uh, לדוגמה, שאלת, אומר רב סעדיה uh, לחביאה בלקי, כן? למה, על, למה זה נשחטה עם האדם במבול, האדמה, גם העוף והרמז, אחיה ובהמה. חביאה בלקי אומר, מה, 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 מה פתאום אלוהים במבול, מה, בסדר, האדם השחית, השחית, למה העוף והרמז, אחיה ובהמה, למה הם הלכו לאיבוד? ואז הוא עונה לו, רב סעדיה גאון, כולם לכבודו נבראו, והם עמו בנעימה, ואחריו יימשכו בנחרצה ושמע. כלומר, מכיוון שכל הבריאה לכבודו של האדם, ברגע שמשחיתים את האדם, אין טעם להשאיר את הבריאה. החיבור הזה הוא מדהים. זאת אומרת, יש פה אדם שכופר בת תורה שבכתב, והרב סעדיה גאון רואה לנכון לשבת ולכתוב חיבור לענות על הטענות שלו. תדמיינו היום את הרב הראשי, יושב וכותב תשובה, נניח, לירון ידען, אם מישהו מכיר. כלומר, לאיזושהי אה, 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 מישהו שבעצם בא ואומר, אין בכלל תורה. ובין אה, השאר, חוויה אה, בלקי, בתור כופר אמיתי, גם יוצא אפילו נגד ברית המילה, כן? הוא צריך לעשות ברית מילה. הוא כותב רב סעדי גאון לעזת על הברית ודימית על הסרטת. הברית זה מום גופני, כן? אתה מטיל מום בתינוק. ואנחנו מדברים פה על המאה התשיעית לספירה. אין, אין, זה, זה לא, לא, לא על שפינוזה ולא... דובר פה על מאה התשיעית, פולמוס במאה התשיעית. שבא מישהו יהודי ואומר לא צריך לעשות ברית מילה זה להטיל מום בתינוק ורב סעדה גאון מוצא לנכון לענות לו להתייחס אל הדברים הוא אומר לו והלא אין חיים לאנוש בלי רשומה נחרטת כי מתי ולדם תבורה נקמטת הוא אומר גם הטבור בעצם שהוא מקומט זה איזשהו רושם בגוף אז גם המילה תהיה תוספת חיים ממלטת לא משנה כרגע מה, מה אם זה משכנע או לא משכנע עצם העובדה שראש הישיבה בעצם מתייחס לחיבור שבא ואומר אין אלוהים, אין תורה, אין שום דבר, כן? לכו תחיו את החיים שלכם בלי מצוות ובלי תורה, זה מאוד מאוד מעניין. החיבור הזה הוא לא היה יחידי. יש חיבור אחר אה, אה, שהעניין שלו לגמרי לא ברור, אבל הוא דומה לזה, שנקרא, שאלו, אנחנו קוראים לו שאלות עתיקות במקרא. גם כן חיבור שבא ואומר, המקרא מלא שגיאות, המקרא מלא... סתירות פנימיות, ואנחנו לא מדברים פה על אל... ביקורת המקרא במאה ה-19, מדברים פה על אלף שנה קודם. מי כתב את החיבור הזה אנחנו לא יודעים. עוד מעט אני אגיד כמה מילים, אבל קודם כל פה נראה דוגמאות. חי עולם הבטיח האב והחיבור הזה כתוב במקורו בפרוזה המחורזת, עברית. חי עולם האלוהים הבטיח האב אברהם ויסבירו כה יזריך והאמין בדברו. ואיך אחרי כן הנאו באף ועם מרירו, גרם לו מרירות, כן? כי גר יהיה זרעך בארץ צרו, בעצם במצרים, להפר את האחווה. וביום ההוא נשבע לתתו עשרה גויים מורשה. איך הוא בחמישה מקומות אמר שישה, כן? כי מי הארצות שאברהם אבינו ירש, במקום אחד יש לו ארץ עשרת אס, גויים, במקום, במקומות אחרים כתוב שישה עמים, כן? ובאחד חמישה, ובאחד שלושה, ובמשה הוסיף שבעה באף פרשה והנציבה. כן? אז תחליטו, מה, כן, זה סתירות פנימיות בתוך התורה. עוד סתירה, הפריש 400 שנה חבל לזרוע בעבדות סבל, ו-400 שנה, כן, כי גר היה בארץ לא להם, 400, ועבדו מינו אותם 400 שנה. אבל, ואחרי כן הוסיף 30 הדת לבלבל, לבלבל. ומושב בני ישראל שיר השימוש במצרים, 30 שנה ו-400 שנה, זה כתוב בחומש שמועות. אז בחומש בראשית כתוב שיהיה 400 שנה, בחומש שמועות כתוב שהם אישרו שם 430 שנה. מאין תצא אלה השנים אשר יתבע, מה, מה פשר הסתירה הזאת וכולי וכולי, עשרות עשרות סתירות פנימיות בתוך התורה. החיבור הזה הוא לא קראי, כי הקראים האמינו בתורה שבכתב. זה יכול לבוא מהחוגים של חייבי, אבל זה כנראה דווקא, יש הצעה שזה דווקא יהודי רבני כתב את זה כנגד הקראים, לטעון שאם אנחנו רוצים ללמוד רק את התורה שבכתב, בלי מסורת של תורה שבעל פה, לא נצליח כי התורה מלאה סתירות. איך שלא יהיה. עצם העובדה שיוצא חיבור כזה עם עשרות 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 סתירות בתוך התורה מלמדת על התסיסה הרוחנית ועל העושר האינטלקטואלי של הקהילה היהודית בתקופה הזאת הרבה מעבר למה שהיינו מצפים או למה שאפילו קורה היום ביהדות הרבנית בואו נשים את הדברים על השולחן הרושם שמתקבל הוא שהיה מחוץ לישיבות עולם תוסס וסוער של אה, אמונה וכפירה וטענות וויכוחים דתיים בצורה מאוד מאוד חופשית ופלורליסטית. הדבר המעניין, ופה אני מסיים עם תמונה, אני אפשר לשים את התמונה שביקשתי, אתם תראו עכשיו שהיהדות הקראית לא נשאר ממנה הרבה. היום היא עדה קטנה של כמה אלפי משפחות אה, ברמלה, ברנן, במצליח, באשדוד, וברמלה יש להם את היכל שלמה, שזה מרכז התנועה היהודית הקראית העולמית. תשימו לב שזה ברחוב קלאוזנר ברמלה, אבל ממש בפינה של רחוב סעדיה גאון. אתם יכולים לראות בתמונה, וזה אירוניה, זה צדק פואטי, זה, זה לא יודע מי אחראי לדבר הזה, אבל זה... נח... <laughs> עד היום התנועה הקראית ורב סעדיה גאון נפגשים, כן, ברמלה, כל מי שיוצא מהמיכל שלמה שלהם, או יוצא מהרחוב הזה, זה, אז זה, כן, אלף שנה, יותר מאלף שנה אחרי המאבק. של הרב סעדגון בתנועה הכרית והמאבק שלהם נגדו, הם עדיין נפגשים אצלנו בארץ ישראל. זהו, תודה רבה. ו... כן, ראובן שואל, איך יכלו הקרים להתנהל כתנועה מגובשת אם כל החצי לפרש את התורה לפי דרכו? יהיו הרבה הלכות ולא הלכה אחידה של התנועה. נכון, נכון, מבחינתם... זה פיצ'ר, it's not a bug, it's a feature, כן? זאת אומרת, זה הדבר שמבחינתם, שמייחד אותם. אנחנו כל אחד עצמאי, אנחנו, אין לנו רבנים. וגם היום התנועה הקראית ברמלה, כן? מצהירה שיש לה רב ראשי, אבל הוא יועץ, הוא לא פוסק, כי אין אצלנו מוסד של פסיקה, כן? אז הרב הראשי הקראי הוא בעצם... הוא חכם, הוא, הוא למד, הוא אפשר להתייעץ איתו, אבל הוא לא יפסוק את ההלכות, כי כל אחד פוסק את ההלכות לעצמו. מבחינתם, זה הגאווה שלהם. כל אחד נדרש, ולכן גם כן ללמוד בעצמו את התורה. עקרינו מחייבים תפילה? לא, הם מחייבים תפילה. בוודאי שהם מחייבים תפילה. הם לא התפללו את הנוסח של הברכות שהחכמים תיקנו. התפילה שלהם מבוססת בעיקר על פרקי תהילים, ככה, אבל יש להם פיוט, מורשת פיוטית מאוד גדולה. יש להם אה, סידורים והם בהחלט מתפללים אה, אה, תפילה. האם הייתה השפעה לשע על הקראים? Oh, אז זה, אני הזדמנות להזכיר פה את הספר אה, שכתב חיבי אה, משה גיל. משה גיל אחד מהחוקרים החשובים של אה, הגניזה הקהירית. אה, והספר הראשון שהוא הוציא זה באמת על החיבי הבלקי הכופר מוחרסן, ושם הוא דן בהשפעות של תנועות מוסלמיות קיצוניות. Eh, מותאזילה בעיקר, eh, אבל eh, מותאזילה קיצונית על eh, חביאה בלקי, eh, שזו הייתה כפירה בכלל. Eh, על הקראים שכן האמינו תורה שבכתב ולא האמינו בתורה שבעל פה, הייתה השפעה מוסלמית ודאי, אנחנו רואים את, eh, את זה, אנחנו נדבר על זה גם כן בהמשך. Eh, היה דיאלוג בין דתי מאוד מפותח, eh, מאוד מפותח, אני לא יכול להגיד פה ספציפי לגבי השיעה, אבל היה eh, דיאלוג בין דתי ו, eh, בין הקראים למוסלמים ודאי. ולאחר מכן גם עם הרבנים. איך פרשו הקראים את הציווי עין תחת עין? שואל רובי. אז באופן ספציפי לגבי הדבר הזה אני לא רוצה להתייחס, אני אין לי את כל המידע, אבל אני כן יכול להגיד שהרבה פעמים הקראים פרשו את התורה במה שהם קוראים תאוויל, כלומר בפרשנות אלגורית. ולדוגמה, את התפילין, הם לא מניחים תפילין, כי הם טענו שמה שכתוב בתורה, לשים טוטפות בין עיניך, זה, הכוונה היא אליגורית. לא שאתה שצריך לקחת אור של בהמה ולכתוב את הפרשות ולשים אותם בפנים על כלף, כן? ולשים את זה בתוך קופסה, כן? על המצח, אלא שהדברים האלה יהיו תמיד בראש שלך, או על היד, כלומר, שתזכור אותם תמיד. אז היה להם בהחלט פרשנות אליגורית לתורה, הם לא טענו שהתורה צריכה להתפרש כפשוטה. הייתה להם תורת פרשנות מאוד מפותחת. הם טענו שהפרשנות של החכמים היא לא סמכותית. זה בעצם הטענה המרכזית שלהם. איפה התחילו הקראים? שואלת עדנה. אז אמרתי, הם התגבשו כתנועה במאות התשיעית והעשירית בבבל בעיקר. בפרס היה מרכז של תסיסה רוחנית חזקה. חלק מהחכמי הקראים הגיעו מפרס, כמו בנימין נאוונדי מנאוואן. דניאל אל קומסי שהזכרתי קודם, מגיע גם כן מפרס, היה להם קהילה גדולה מאוד בישראל, ולמעשה הקהילה, לאחר מכן הם התפזרו, הייתה קהילה במצרים עד, ל עד 1950, שהקהילה בעצם כולה עלתה, זאת אומרת, עזבה את מצרים, הייתה להם קהילה כמובן במזרח אירופה, אבל הם התחילו במזרח, כמו באותו מרחב גיאוגרפי שאנחנו מדברים עליו. Uh, טוב, אז uh, אלה השאלות, וניפגש מחר. עם הבא. תודה רבה.